בואי נראה את השיר, את שיר ההלל לביבי, בבקשה. بیبی گل فدات بشم دیگه بی تو خستم بیبی گل یکی از همین روزا میبینی شکستم بیبی گل فدات بشم دل شده راستای غمت آخ دلم تنگه بیا روی چشمم قدمت بیبی گل تو که منو کشتی بیبی گل واسه چی منو دوست نداشتی بیبی گل تو واسم زندگی نذاشتی بیبی گل واسه چی منو دوست نداشتی بیبی گل קוריוז או משהו? זה אושר מתפרץ, תקשיבו, יש אין ספור דוגמאות כאלה. אבל ביבי גול זה שם של שיר ידוע. נכון, אבל זה מבריק, וזה באמת מכל הלב. יש גם אלה שמתוך איראן, שהולכים למשל לאיראן אינטרנשיונל, או לאמן אותו, שזה ערוצי אופוזיציה עיתונאים בחול, אז הם שולחים מתוך איראן סרטונים החוצה, והם מתפרסמים, בלי הפנים שלהם למעשה, ואתם רואים באמת שמחה מתפרצת, לפעמים כהתרסה, הם שמים אפילו משקאות אלכוהולים, שהם אסורים באסלאם, הם מברכים את ישראל, את ראש הממשלה, הם מאוד אוהבים את ראש הממשלה נתניהו, ובחול כמובן, עם פנים גלויות ותמיכה, ואומרים בזן, כלומר, ישראל תרביצי, אל תפסיקי, תפציצי,